אתה חושב שאתה מכיר אותי? תן לי לספר לך את הסיפור שלי. שמי גדי קינדה. נולדתי ב-23 במרץ 1994, באדיס אבבה, אתיופיה. בגיל 3 עליתי עם ההורים שלי לאשדוד. לא היה לנו הרבה, אבל היה לנו לב, אמונה וחלום אחד, שאולי פעם, יום אחד, אני אבעט בכדור על הדשא של הגדולים. אני זוכר את הרחוב, את הכדור הישן, ואת העיניים של אמא שמסתכלות עליי מהמרפסת, מתפללת שאצליח. הצטרפתי למחלקת הנוער של מם סמך אשדוד, ובגיל 17.5 כבר עליתי לבוגרים. עמדתי שם, על הדשא, מול אלפי אנשים, רעדתי, אבל ידעתי, אני שייך לפה. שיחקתי עם הלב. כל תיקול, כל מסירה, כל שער, זה היה חלק ממני. עברתי לביתר ירושלים. שם הפכתי לשם מוכר. ואז, קפיצה לחלום האמריקאי, ספורטינג קנזס סיטי. עזבתי את הבית, את המשפחה, כדי להראות לעולם מה ילד מאשדוד מסוגל לעשות. הייתה לשם תקופה מופלאה וכולם זכו לחוות את כישרוני. כבשתי, בישלתי, ודמיינתי את עצמי חוזר יום אחד לישראל כגיבור. וכשחזרתי, זה היה למכבי חיפה. הקהל, הצבעים, השירה, זו הייתה אהבה. אהבת אמת. ולא אשכח לעולם את הרגע בו לבשתי את המדים של נבחרת ישראל. המנון, דגל, דמעות, ילד מאתיופיה, שמייצג מדינה שלמה. זה היה הרגע שלי. אבל אז, משהו קרה. גוף חזק, נשמה לוחמת, פתאום החלשו. מחלה קשה, שקטה, אכזרית. אני נלחמתי. באמת שנלחמתי. עם תפילה בלב ואמונה בעיניים. וכולכם הייתם לצידי. רציתי לחזור. רציתי לשחק. רציתי לחיות. אבל היום ב-20 במאי 2025, הגוף שלי עצר. הלב שלי, שנלחם כל כך הרבה, הפסיק לפעום. אבל תשמעו, אל תזכרו אותי רק בסוף הדרך. תזכרו אותי דרך השערים, הענווה, החיוך והלב שתמיד נתתי. אני הייתי יותר משחקן, הייתי חלום שהתגשם. ואם יש דבר אחד שאני מבקש זה שתמשיכו לרדוף אחרי החלומות שלכם. תאהבו. תתאמצו. תאמינו. כי אולי יום אחד, ילד או ילדה יסתכלו לשמיים ויגידו, גדי קינדה. וזה נתן לי השראה.